היום אנחנו נלמד לפרק ברווז שלם. בישראל הברווזים מגיעים שלמים. אתם תמיד יכולים לבקש מהקצב לפרק לכם אותם לחלקים. אני חושב שזה הרבה יותר כיף לפרק אותו, לעשות איתו מה שאתם רוצים. תראו כמה זה פשוט וכמה זה כיף. דבר ראשון שעושים, עושים חתך קטן לאורך הירך. ועם היד, בעזרת טיפה כוח, שוברים את הירך. אנחנו עכשיו צריכים למשוך קצת את הרגל, ועם סכין חדה שוב, למצוא את המקום שבו העצם עוברת, וללכת מסביב לה. אנחנו מחפשים איפה הכנף פוגשת את הגוף. יש פה מפרק, אפשר להרגיש אותו עם האצבעות בקלות. ובעזרת סכין חדה אנחנו עושים חתך לאורך המפרק. נעשה את אותו הדבר בצד השני. אפשר להרגיש שעם היד יש פה עצם בולטת. אנחנו נעשה חתך לאורך העצם הזאת. אנחנו נמשיך לעשות תנועות כאלה ארוכות כדי להפריד אותו מהעצם. וקיבלנו כזה שלם. אני עושה את אותו דבר בצד השני. אני עושה חתך. שוב, בתנועות חדות לאורך העצם, תנועות ארוכות. אני מפריד אותו לאט, לאט. מגיע לאזור הזה, מרגיש איפה העצם נמצאת, וחותך מסביב לה. אנחנו נשמור את החלק הזה כדי להכין ממנו ציר בשלב מאוחר יותר.